ואם המושל היה רוצה שלא נהיה פה, היה אומר לנו לא להיות פה. עד אז, וואלה, אנחנו פה. יפה? ממש יפה. אהו, אהו. תגיד להם שאני רוצה סיוע אווירי, טוב? אבא שלי אמר לי שפעם הם היו באים לכאן במיוחד בשביל החומוס בשבת. אף אחד לא קונה מהם לא פיתות, לא חומוס ולא כרטיסים לשנה החדשה, ברור? אתה רוצה שירעילו אותך טמבה? שלנו יהרגו את בעלי ורח יאולו עננה אנו איחנה מוקדים. למה אתה שם את הילדים האלו פה? למה אתה שמת אותם פה? זה סמטום! מה ידענו אז בתחילת הקיץ? שלחו אותנו כמו הרבה אחרים למקום שלא הכרנו. אף אחד לא רצה את עזה.